השבוע, פרסום של כתבתנו הדר גלעד על הקשיים של אנשים לחמם את הבתים שלהם ולזכות בקצת חשמל בתקופה הזאת. בחברת החשמל אומרים, יש קודי חירום, אנחנו מספקים אותם, אבל אנשים שבפועל רצו לקבל את הקודים האלה לא קיבלו אותם. איתנו שתיים, סיוון, שם בדוי, אם חד-הורית לארבעה ילדים ממרכז הארץ, היא נמצאת איתנו, וגם כרמן אלמקאי סמוס, מנכלית שותפה בתנועת שוברות קירות. שלום לכן. שלום. סיוון, נתחיל בעצם איתך. בקצרה נחזור על הסיפור הזה. בעצם זה כמו עם טוקמן, יש לקוחות מסוימים שבחברת החשמל מספקים להם מכסה, ואי אפשר לעבור את המכסה הזאת, ובתקופות כאלה בחברת החשמל טוענים שאתם כן יכולים, יכולות לקבל קוד חירום ולהשתמש בחשמל מעבר למכסה. סיוון, בעצם את ניסית לקבל קוד כזה, נכון? נכון. מה ענו לך בחברת חשמל? שהיה את זה בעבר, והם ביטלו את זה, והיום זה לא קיים יותר, שאני אנסה להשיג כסף בכוחות עצמי. אז בואי נשמע את השיחה המלאה עם נציג שירות של חברת החשמל. שלום. אני נתקעתי בלי חשמל, אני צריכה קוד חירום. כרגע אין אישור לחודי חירום. מה שתצטרכי זה להשיג או כרטיס אשראי או מזומן, ואז... אבל אין לי כסף, אין לי במי להשיג, אז אני אשאר בלי חשמל. אין מה לעשות, כרגע אין קודי חירום, רק בזמן חירום. לא הבנתי, אין קודים חירום לאף אחד, רק... לא מתנים לאף אחד. למה? מה קרה? אבל אני אשאר בלי חשמל? אם אין לי כסף, אז מה אני אעשה? אז את צריכה לבקש עזרה ממישהו, לנסות להשיג סכום מינימלי אפילו, רק כדי שזה יחזיר לך וייתן לימים הקרובים. אבל... סיוון, אז בעצם מה קורה עכשיו? את בלי חשמל או, או לא יכולה להפעיל חימום שמה הכל, החשמל ייגמר לך? כן, מצטמצמים כמה שיותר, לא מדליקים, לא כל דבר שהוא אפילו מיקרוגל, אני לא משאירה אותו כדי שהתצוגה לא תיזול חשמל. ממש, ממש מצטמצמים. מדליקים את הדוד לזמן קצוב, מכניסים את כולם אחד אחרי השני להתקלח. איך מסתדרים ארבעה ילדים בקור כזה, כמו שראינו שקורה בלילות האחרונים, בלי חימום? קשה מאוד, מאוד. אנחנו כמעט בכלל לא מדליקים חימום, כי חשוב לי שיהיה חשמל, נגיד בלילות, שיהיה אור קטן, שיהיה מקרר עובד. זאת אומרת, כרגע את בפחד עד סוף החודש הזה. פחד תמידי, זה כל הזמן. כל פעם אני בודקת כמה נשאר, ומתי זה עומד להסתיים. ואיך אני משיגה את הכסף, וכל פעם סכומים קטנים. יש גם את העניין של הבושה, שאני לא הולכת להתאים לקוחות עצמי, אני מבקשת מאנשים שיתאינו לי את זה בקיות, כדי שלא יראו שאני מתאינה ב-100 שקלים, 50 שקלים. אז... כן. קרמן וסיוון היא לא היחידה. לא היחידה, ראינו את זה בתחקיר, וכמובן שהרבה גם לא רוצים להיחשף. כן, סיוון היא מקרה אחד פרטי שיש מאות ואלפי משפחות שחיות בצורה כזו. זה עצוב, אנחנו בתנועת שוברות קירות נתקלות בדבר הזה יום יום, אנחנו מטעינות לאנשים כרטיסי חשמל, אנחנו בעצם עושות את העבודה שהמדינה צריכה לעשות. אז מצד אחד אנחנו מנסות להטעין חשמל למי שאין, ומצד שני אנחנו מטפלות ונאבקות במדיניות הזו של חברת חשמל, שפעם אחר פעם מתחכמת. אני רק אגיד שההקלטה הזו היא מאתמול. שלשום יצאה כתבה, שחברת החשמל קראה לנו ככה שאנחנו ממציאות, ושזה לא באמת המציאות בשטח. הם טוענים בחברת חשמל שיש מוקד יהודי לדבר הזה. יכול להיות שמשהו התפספס ולא פניתם למוקד היהודי? עוד הפעם, מה זה מוקד יהודי? יש מוקד של חברת חשמל שבו מתקשרים להטעין חשמל, נקודה. כמה אנשים התקשרו אתמול? זה אפילו לא מקרה אחד שאת יכולה להגיד בטעות, או כמו שהם תמיד אוהבים להגיד, זה טעות אנוש. זו מדיניות. המדיניות של חברת חשמל היא להשאיר אנשים ללא חשמל. אז בחברת חשמל משקרים, הם אומרים לתקשורת, הכל בסדר, אנחנו יש קודי חירום, לתקופה כזאת, אנחנו איתכם, עם הציבור, אבל בפועל שולחים את המוקדנים להגיד את התשובות האלה? עובדה. העובדות הן שאתמול הוקלטו כמה וכמה שיחות של נשים שהתקשרו לבקש קוד חירום, כולל אישה נכה, שביקשה אינלציה.
אוקיי, מי עונה לאישה נכה שביקשה אינלציה? לכי תחפשי כסף מזומן מהשכנים, ותקחי מהם אשראי שיתאינו לך. סליחה, אני לא מבינה איך אפשר לענות לאישה נכה ככה, ואם זה לא המדיניות של חברת חשמל, אז איך הם מרשים לעצמם לענות ככה מוגדנים? זה על דעת עצמם? לא, זה לא על דעת עצמם. יש מדיניות, הם עונים את מה שהמדיניות, והם גם אומרים את זה. אני מצטער, גברתי, אין פה בחירום, זה... הם כן יודעים, הם כן מכירים את הטרמינולוגיה הזאת, אבל הם פשוט אומרים את האמת, זאת הטענה. בדיוק, ואי אפשר לטעות שמה שאנחנו אומרות, אנחנו ממציאות. זה יכול להיות נכון לשלטון. הבאנו הקלטות מאתמול, הנה, אחרי שאמרתם שהמדיניות שלכם השתנתה, תראו כמה הקלטות של נשים שאתם אומרים שאין קוד חירום. אז אני לא, אין להם מה לעשות מול העובדות, אוקיי? הבאנו הקלטות, אנחנו באמת נמשיך להיאבק, חשמל זה זכות יסוד, אוקיי? אף אישה ושום משפחה לא צריכה לחשוש להדליק חימום לילדים שלה, או לחשוש שהמקרר אולי ייגמר וכל האוכל ילך לפח. אנחנו כמה וכמה פעמים קנינו לאנשים אוכל, כי הלך להם החשמל, וכל המקרר הלך לפח. ובמקרים מזעזעים שלא אמורים לקרות בשנת 2022. לגמרי, במיוחד עם המדיניות המוצהרת בעיתונים ובתקשורת, ואצלנו כמובן, בתחקיר שמתפרסם, שיש דבר כזה. קרמן, תודה רבה לך על הדברים, וסיוון, תודה רבה גם לך, נקווה שימצא באמת איזשהו פתרון, בגלל פרץ הסיפורים הזה. תודה רבה.